יום בחיי. פיליפ אולפניסט. סיין. תותח. נותן 200 שחטה בין הגירה. בכלבייה אני מרגיש בבית. אחד האנשים. גורנה של בוקר. עולם לעבוד פה. בינתיים עובד פה. עושה צחוקים עם דורה. קונה פטוסטים בהדה. אוכל ארוחת ערב עם פאבי. שורק לפנות במדרחוב. צ'יקיטה! לומד עברית עם גבריאל. אולפנה. אופנה. פלאפל. פאהפו. חדר אוכל. חדר האוהל. תלין מסתיים. שר שירים של שבת. שלום עליהם, עליה שלום, עליה עליון. גורנה של ערב. מתחיל עם הבנות של הנאורים. כמו בואי, מוי. לפעמים בלילות אני יושב ומדבר עם אמא בסקייפ. למה אני לא צ'ינו סילברמן? קראלי. O pé vai dar sim, mãozinha pro ar, balança o pescoço pra lá e pra cá. Vai! Zigirigidum, digirigidum, digirigidum, zigirigidum, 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 zigirigidum.